שלום לכולם זה מייק קמפטי ואני מקווה שאתם לא מפסיקים להצביע לי. anyway, יש לי הרבה וידאוים, אני עושה קצת סדר במחשב וגיליתי המון וידאוים שצילמתי, קצרים, ארוכים, כנסים, אירועים, טיולים, ששכחתי מהם לגמרי. אז אני עכשיו עובדת לערוך אותם ולהעלות. נכון שזה וידאוים שצילמו כבר קצת ממזמן, אבל הם עדיין מגניבים ושווים. אז קטע חמוד ויפה, אומנות, בואו נראה. זה מיי קמפטי, משהו קטן תאמת מאוד מאוד צפותן עירוני, תגידי שלום Uh, כבר המון זמן יש לנו את המראה הזאת ואנחנו חושבים מה לעשות אז uh, ככה, בעצם המראה הזאת כבדה, היא הולכת לשבת על הקיר וחשבנו מה לעשות, חשבנו צדפים ופה ושם ואז על, באל, חשבנו על הרעיון uh, בעצם חלוקי נחל כן, אבנים חלוקי נחל, לא אמרתי, אמרתי טוב. קטנטנים, אפשר להשיג את זה בכל מיני חנויות, זה קצת מזכיר גם אבנים שיכולים להיות באקווריום, במשתלות אפשר לקנות את זה, זה לא יקר. וחשבנו על מה, עם מה להדביק, ופה בתמונה, כמו שאתם רואים, סופר שבע, שזה באיזה סוג של סיליקון חזק בטירוף, אני חצי בית שיפצתי עם זה. אני עושה תמיד קומבינות, מה שחשוב מאוד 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 כן, להיזהר, לעבוד עם ההורים ולשים כפפות, זה פשוט חובה מספר אחת. זה מאוד דביק, בכל מקום שזה נוגע, זה חזק וזה מתייבש יחסית מהר. ובאמת זה יצא מקסים וזה רעיון שאפשר לעשות איתו המון דברים, לא רק מראות. Uh, פה כבר, אתם רואים, זה מראה כבר פחות או יותר מוכנה וזה כיף היה לשבת, לעשות עכשיו בתקופת החורף, לפעמים ככה יותר בבית, מהימים um, של קשומים, לשבת, לקשט, אפשר לעשות עם זה תחתיות, אפשר לעשות עם זה לדברים חמים, אפשר לעשות עם זה עיצוב שולחן או, קופ, או קופסה או אפילו יומן או משהו, המון המון רעיונות. Uh, רק תיזהרו, עם הדבק הזה הוא ממש טוב להרבה עבודות Uh, כן, זהו, משהו נחמד, ובאמת עכשיו אני uh, בודקת את ה... יש לי, אני חושבת מפוצץ, דברים וסרטונים ודברים ששכחתי מהם ולהעלות אותם, קצרים, כיפים ומגניבים, ועוד הרבה אומנות בדרך אליכם, ועוד הרבה פוקימון וכל מה שאתם אוהבים. אז ביי, לא לשכוח להצביע, מייקי אמתי.